חוזר לשבועות. כן. וממש בסדר. ברור. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. בסדר. אז אם אתם זוכרות בנות, טטיאנה הייתה מגיעה לידי. בואו נראה את העבודה של עדי. היא חזרה למילוי, אבל כמו שאתן רואות, עדי כבר איננה, וזאת העבודה של עדי, תסתכלו. ככה אפשר לשחרר תלמידה מקורס בניית ציפורניים. כשהעבודה שלה טובה, שהצמיחה פה מצוינת. טטיאנה, כמה זמן עבר? 4 שבועות. באמת? כי ממש אין מקום, אז יש לך צמיחה. מה זה איטית? תסתכלו בנות, זה 4 שבועות, ובקושי כאילו, ממש תעשי זום, ענתי רגע, ממש טיפה, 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 טיפה יש פה. סבבה. אז טטיאנה הגיעה אליי בינתיים, כי יש לי תלמידות, אבל הן כרגע לא מוכנות לעבודה על ידיים. ואצלי לא מקבלים ישר ידיים עד שלא יודעים לעבוד יפה עם החומר. אז אני אתחיל לעשות לטטיאנה מילוי, ואני אשתף אתכם בזה. אתם יכולות לראות מה יש מתחת ללק. תסתכלו. ענתי, תעשי זום. זו עבודה של תלמידה, תסתכלו. שקוף. אין שום בעיה. אני בשנייה עושה לה מילוי. אני משאפת לה טיק-טק תלק ג'ל. אין לי עבודה. אין לה התרוממויות, אין לה התנתקויות, אין לה כלום. אתן רואות? בואו נוריד רגע תלק ג'ל ונוכל לראות את הציפורן הרבה יותר נקי. טטיאנה, לקצר לה קצת? אני חושב שלא. נכון, כי זה באמת לא רואה. כי אז עשיתי קצר. נכון, תסתכלו בנות. בתקווה שכאילו כן זה יגדל טיפה, אבל זה בסדר. תסתכלו בנות, תסתכלו את הצמיחה, על זה אני מדברת. כשאני אומרת צמיחה שקופה, ככה אני מתכוונת. שאתם יכולות לשייף עם הראש קרה אחת, מקסימום להעביר פה פצירה, כמובן לדחוף טיפה את האור וזהו, והיא מוכנה למילוי. אין כאן בעיה, וככה אמורה לחזור מודליסטית, ואתן יכולות בטוח לצאת ולעבוד בתחום. בניית ציפורניים זה לא תורה מסיני, צריך רק ללמוד באמת את היסוד, שהיסוד יהיה טוב, ואז העבודה שלכם מושלמת. לשפר את המראה, את החיתוף של הציפורן, את העיצוב, זה אפשר לעשות גם במהלך הזמן. מה שחשוב להסתכל זה עבודה. כי אם העבודה לא טובה, תסתכלו, ענתי את הסיזום, אם העבודה לא טובה, הלקוחה לא תחזור. אתן רואות? תראו איזה יופי, אתם ממש מחובר. People feel it like the light has just come. We must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. לטטיאנה יש פה שבר כמו שאפשר לראות ואני הולכת לעשות לה השלמה. Savannah, I'm coming home. Savannah,
ידיים רגע מומי יפה עוד פעם סיימנו, טטיאנה. מה? תודה. איזה חמודה. את אומרת לי תודה. יופי. נשים קודם כל בייס, ואחר כך נראה לך את הלק, צבע.
יופי. איזה כיף זה, איזה כיף. תראי, גם הם אוהבות את זה הלקוחות. היי, כברה, כברה לאישה הזאת. הכריחה אותי. אני אומרת לה, לא, אני רגילה למכונה הזאת, אני רוצה רק מכונה כזאת. אבל מכונות מדהימות. מה? כן. גם לכם זה נוח, נכון? לשים ככה את... כן? איזה של בטח. תמיד חשבתי שלא נוח ככה, שנוח לכם במכון. ממש. אז יופי, אז אני שמחה. ממש כיף. וגם הוא מראה כמה שניות. כן. ומה שיפה, שאני לא צריכה כל שנייה ללחוץ. את זוכרת שעדי הייתה לוחצת? פה את מכניסה, זה נדלק. את מוציאה, זה נחבא. מבינה? זה מה שכיף. מדהים. ואני התעקשתי איתה, אני אומרת לה, לא, אני עושה מכונה כמו... הנה, עכשיו את יכולה להביא את היד. תראי, זה רק שזה ראשונה. אין אדום כזה, אין. חכי, שכבה שנייה, תראי את זה. לא מאמין, תכניסי שוב בטח, שלא יתקלקל כי זה דביק.